האמת היא שכל מי שאני מכירה די צחק כשהוא שמע, או הרים גבה לפחות, שהוא שמע שאני מרצה ב8:30 בבוקר ועל כוס קפה. אני בדרך כלל מרצה ב8:30 בערב ועל בקבוק יין, לפחות. אז אני מקווה שאני אצלח לשלום את כל הפיקחות הזאת. והאמת שהרמת גבה השנייה הייתה כששמעו את הנושא. כל מי ששמע את זה אמר, אז את הולכת לדבר על איך זה לשרוד בתור עיתונאית בעידן שבו המקצוע גוסס לחלוטין. אחר כך הציעו שאולי אני אדבר על גסיסתו וסיכויי הישרדותו של עיתון הארץ, גם על זה אני לא אדבר. למרות שראוי היה דרך אגב לדבר על עיתונאות אוכל, אני די בחששות למקצוע הזה, ואולי אחר כך אם יישאר לנו קצת זמן בסוף אז נדבר גם על זה. אבל באתי לדבר על הישרדות, ובסופו של דבר אני מוצאת את עצמי הרבה פעמים, דן ואני, דן זה דן פרץ, והוא הצלם והשותף שלי למה שאני עושה במדור במוסף הארץ, מי שלא יודע, אני כותבת מדור על אוכל במוסף הארץ. ובעצם אנחנו יוצאים כל שבוע לדרכים כדי לחפש סיפורים מעניינים. אנחנו כותבים על אוכל ואנחנו לא כותבים מתכונים, אני לא מבשלת, אני תמיד אנשים מוקים בתדהמה בגלל הדבר הזה, שאני בעצם לא מבשלת בכלל. אנחנו מחפשים סיפורים שקשורים להיסטוריה קולינרית, אנחנו מחפשים סיפורים שקשורים לאוכל בתור זהות ותרבות, איך האוכל משפיע ומעצב על החיים שלנו. ובעצם הרבה פעמים אני מוצאת את עצמי כותבת על בעלי מלאכה קטנים, על מה שאנחנו קוראים אומנים או בעלי מלאכה או יצרנים קטנים בתחום המזון, אנשים שנצמדים לשיטות מסורתיות, אנשים שעושים דברים בשיטות כמו של פעם. עכשיו, הרבה פעמים שואלים אותי בעצם למה. דרך אגב, זה לא היה משהו מכוון, זה משהו שקשור באמת לנטיות הלב. זה לא היה איזושהי אג'נדה מכוונת, לפחות לא בהתחלה. ואני עושה את זה בעצם לא כי אני ריאקציונרית ואני חושבת שצריך להחזיר את העולם לאחור, כי אני לא. ויש דברים שקרו בעולם כמו המהפכה התעשייתית וכמו המהפכה הירוקה, שאולי נדבר עליהם קצת היום, שהם חשובים ומכריעים, ובלעדיהם לא היינו יכולים להזין המון אנשים בעולם, ולי אין פתרונות אחרים לאיך להזין אנשים אחרים בעולם. אני גם לא שוכחת שהפריבילגיה של לעמוד פה ולדבר איתכם ולהרצות על אוכל היא פריבילגיה של מי שלא צריך לעשות את האוכל הזה במו ידיו שעות ארוכות במשך היום. לפני שבועיים בדיוק הייתי בדרום הר חברון, אוכלוסייה מאוד ענייה עם הרבה מאוד בעיות, ובעצם הייתי שם בסדנה של הכנת מוצרי חלב בשיטה המסורתית. חבצנו חלב לחמאה ולמוצרים אחרים מסורתיים של גבינה פה מהאזור. אני יכולה להגיד לכם שעשינו את זה במשך שעה שלמה. כמה וכמה אנשים, מחבצה עשויה מאור עז שלמה, ממש כמו פעם, עד לפני 5 שנים אנשים האלה בעצם עשו את זה בעצמם בדיוק בשיטה הזאת. שעה שלמה של חביצה, התחלפנו אחת אחרי השנייה, לא הצלחנו להביא את החלב למצב שבו הוא ייפרד, החלב השמן מהרזה. זאת אומרת, זה באמת עבודה קשה, ואני מאוד מודעת לזה. למה אני בעצם כן כותבת כל כך הרבה על בעלי מלאכה קטנים, על אותם יצרנים שנדבקים לשיטות מסורתיות? כי אני חושבת שיש לנו הרבה מה ללמוד מהם, כי אני חושבת שמערכות המזון בעולם בבעיה מאוד גדולה, ושיש הרבה חוכמה בעבר, שגם אם לא נחכה אותו בדיוק הלכה למעשה אחד לאחד, יש לנו הרבה דברים ללמוד ממנו. אז בעצם חשבתי להביא כמה דוגמאות, גם לחומרי גלם בעצם, בעצם הבאתי כמה דוגמאות. שני חומרי גלם, שני מוצרים, ובעצם 4 אנשים שהיו חלק ממה שאנחנו עושים. האיש יפה התואר הזה נקרא אבו זקי. אבו זקי גר בכפר מנדה, בקעת בית נטופה למי שמכיר. פלח בן פלח, הוא אמר לי יום אחד בגאווה מאוד מאוד גדולה, אני פלח, מעולם לא עבדתי ולו יום אחד במשרד. בעצם יצאנו, מי שיש לו אדמה, זה משהו כזה מושרש מאוד בתרבות של הפלח, מי שיש לו אדמה לא צריך לעבוד במשרד, וזה מקור לגאווה מאוד מאוד גדולה. אבו זקי הוא בעצם אחד האנשים האחרונים בארץ שמגדלים סומסום. סומסום, אני לא יודעת אם אתם יודעים את זה, אבל סומסום אמנם לא נולד פה באזור, הוא הגיע אלינו, המקור שלו הוא כנראה גם בהודו, גם באפריקה, אבל סומסום נמצא פה כבר 5,000 שנה. ארץ ישראל הייתה במשך הרבה מאוד שנים מרכז מאוד חשוב של גידול סומסום. בעצם עד שנות ה-60 וה-70, גם חקלאים יהודים מצטרפים לעניין הזה ומגדלים סומסום. היום בעצם כל הסומסום שאנחנו צורכים הוא מיובא.
בעצם יצאנו למסע הזה בעקבות מגדלי הסומסום המסורתיים, בגלל השאלה הזאת, היי, טחינה היא בעצם כמעט מלכת המטבח הים תיכוני, אנחנו מדברים עליה הרבה, אנחנו משתמשים בה בכל מה שקשור למטבח הישראלי החדש, אבל מי מאיתנו בעצם זוכר איך נראה סומסום? איך בעצם גדל סומסום? אז התחקנו אחרי עקבותיהם של אחרוני הפלחים שמגדלים, ואני מדברת איתכם באמת על משהו כמו 10 אנשים שממשיכים לגדל סומסום. תכף אתם תבינו למה. סומסום הוא מה שנקרא היום בחקלאות המערבית ובמחקר המערבי צמח יתום. הוא נדחק, כל הגידול שלו נדחק למדינות עולם שלישי בעצם, ובעצם לא מגדלים אותו כמעט במערב, ולכן אין עליו כמעט מחקר. מכיוון שאין עליו כמעט מחקר, זה בדיוק המקור של השם הזה, צמח יתום. כמעט חוקרים מערביים לא התעסקו בו. כל הסומסום שאנחנו אוכלים פה היום, דרך אגב, מיובא בעיקר מאתיופיה, אבל גם מהמזרח הרחוק ומהודו, הודו יצרנית מאוד גדולה של סומסום. מדינות שיש בהן כוח עבודה מאוד גדול, ותכף תבינו למה. התמונה הזאת זה בעצם צמח הסומסום בשלביו הממש ראשונים. בעצם בתחילת החודש החמישי למניין הזמן, במאי, כל שנה אבו זקי ובני המשפחה שלו יוצאים לאדמה שלהם בבקעת בית נטופה. זה שטח מאוד גדול שכולו אדמת בעל. זאת אומרת, סומסום הוא גידול קיץ שלא משקים אותו בכלל. מה שאתם רואים פה, הם בעצם קורים סוחות ארוכות וצרות וזורעים את גרגירי הסומסום. הם שומרים משנה לשנה גרגירי סומסום. מתעקשים לקרוא להם בלדי, למרות שבדיעבד זה לאו דווקא זן מקומי, זה ברבות השנים, הזנים קצת התערבבו. קורים סוחות באדמה, שמים את הגרגירים של הסומסום. מה שאתם רואים פה זה כבר משהו כמו 3 שבועות אחרי. אתם רואים בעצם את הצמח נובט. תסתכלו על האדמה המאוד יבשה וחרבה סביב הצמח. בעצם לא, הוא לא יראה עוד מים עד שבעצם לא משקים את זה כמובן, זה גידול קיץ שלא משקים אותו. 3 שבועות אחרי הצמח גדל, מכיוון ששיטת הזריעה היא כל כך פרימיטיבית שזורעים בידיים וזורעים בעצם מיליונים של גרגירים, אז צריך בעצם לדלל. מה שאנחנו רואים פה זה את 3 נשים, אחת מהן מאשתו השנייה, לאבו זק יש לא מעט נשים, שחייהן לא מאוד קלים. אחת מנשותיו של אבו זקי, אחות שסמוכה על שולחנו כי היא מעולם לא נישאה, ואיזושהי גיסה שגם מי שאין לו אדמה נחשב פחות, אז היא גם סמוכה על שולחנו באיזשהו אופן. הן בעצם מדללות את הצמחים האלה, עבודה קשה, מפרכת, יום שלם, כדי שפשוט לצמחים שנותרים יהיה את הכוח ואת החיוניות כדי לגדול. זה מראה מקסים שאני לא חושבת שאנשים בכלל זוכים לראות. בקעת בית נטופה בקיץ, שוב, זו בקעה מבודדת. העניין הזה שהשתמרה שם חקלאות בעל, זה גם בגלל המבנה של הבקעה הזאת. הפריחה של הסומסום. מחזור הגידול הוא משהו כמו 3-4 חודשים. בעונה המתאימה, אם אתה בא לבקעת בית נטופה, אתה רואה שדות סומסום פורחים במלוא תפארתם. בשלב הזה אתם כבר רואים את הלקטים, ובשלב הזה קיבלתי שיעור מאוד יפה, ושאני לא אשכח אף פעם, מהפלחים. אנחנו בעצם, כמו שאתם רואים, דן ואני עקבנו אחרי מהשלב של הזריעה עד השלב של הקציר דייש, או איך שלא תגידו את זה. למה בעצם סומסום נדחק למדינות עולם שלישי? למה בעצם הוא לא חלק מהגידולים של העולם המערבי? הסומסום, אתם זוכרים את האמרה הזאת, סומסום ייפתח? הסומסום נפתח בקלות. ברגע שהוא כאילו מתחיל להצהיב ולהתייבש, הוא נפתח במצוות פרו ורבו, פשוט כדי שהצמח יוכל להתרבות. ברגע שהוא מגיע להבשלה, התרמילים, ההלקטים נפתחים והם מפזרים את הזרעים. בעצם מה שקרה, החקלאות המודרנית והתעשייתית לא הצליחה להתמודד עם הגידול של הסומסום. אין, כמו שיש לנו עם חיטה, ותכף נדבר גם על חיטה, אין קומביין, אי אפשר לקצור אותו באופן מכני. עדיין סומסום פשוט עושים הכל הכל ידני. זאת אומרת, גם זורעים אותו באופן ידני, גם מדללים אותו באופן ידני, והדבר האבסורדי הוא שגם בעצם קוצרים אותו באופן ידני כדי לקצור אותו, וגם יש לנו תמיד בעיה של כאילו חלק מההלקטים מבשילים, אחרים עדיין לא, כי זה גבעול שגודל מאוד לגובה. בעצם הם מוכרים את הצמחים מהאדמה. אני לא יודעת אם יש לנו פה תמונה של זה, אין. מה שהם עושים, הם פשוט עוקרים את הצמחים מהאדמה. בימים עברו, פשוט שמו אותם על משטחי סלע ליד השדה,
היום הם פשוט פורסים ניילונים בשטח ושמים את הצמחים של הסומסום ומשאירים אותם שם להתייבש. הם משאירים אותם להתייבש במשך כמה שבועות. מה שקורה זה פשוט התהליך הטבעי. זאת אומרת, רוב הסומסום, הילקטים נפתחים והסומסום נפתח. הסומסום שלא נפתח, מקים עליו במקלות, זה מראה כמעט תנכי, אתה לא מאמין שאתה בא לשדה, אני חושבת שיש פה איזה סרטון קצר שאמור להראות את זה. תסתכלו על זה, אתה בא ואתה לא מאמין שאנשים עדיין ככה מגדלים דברים, בעצם ככה הם מפרידים את הסומסום. תקלטו כמה פחת יש בדבר הזה. כל הדבר הזה קורה בשדה. הסיכוי שלהם לאסוף באמת את כל הגרגירים הוא אפסי. היבול פר דונם של סומסום הוא אחד הנמוכים ביותר שיש בעולם. זאת אומרת, הם מצליחים בשנה טובה, והגידול הזה הרבה פעמים נדפק, כי לפעמים יורד גשם שלא ביתו, וקורים דברים אחרים. הם מצליחים להוציא משהו כמו 30-40 קילו לדונם. זה כלום. מי שמכיר קצת מספרים של חקלאות, זה מספרים מגוחכים. זה נכון לגבי ישראל, זה נכון לגבי כל המקומות בעולם. הייתה לי פעם שיחה עם סוחר סומסום שבעצם מביא דברים מאתיופיה. הוא אמר, כדי לאסוף טון סומסום צריך לעבור בעשרות ומאות שדות. כאילו, הפחת הוא עצום כמובן, מה שמסביר למה הגידול הזה כמובן הוא לא חלק מהגידולים של המערב. זה הסומסום בשלב שבו, שוב, אחרי שהם מקים על הזה. עקבנו במשך זמן רב אחרי האנשים של הסומסום, עד לשלב הזה. דרך אגב, הסומסום הזה כמעט לא מגיע, זאת אומרת, זה, קודם כל, מדובר על 10 פלחים, כן? זה בטל ב... אף אחד מכם לא טעם סומסום מקומי אף פעם, אני יכולה להבטיח לכם. הוא גם לא נחשב טוב לתחינה, הם בדרך כלל משתמשים בו, הוא הולך לרשות, כי שם, לרשות הפלסטינית, כי שם מאוד אוהבים סומסום הבלדי המקומי. הוא משתמשים בו בעיקר למאפים, שמים אותו בזאטר, בתערובת זאטר. אחד המרוצים המעניינים ביותר שקורים היום בעולם זה הניסיון כמובן כן לקנות שליטה על התהליך של גידול סומסום. הצריכה הולכת וגודלת, יש ביקוש מאוד גדול לסומסום, כולנו היינו רוצים לחשוב שזה דווקא בגלל התחינה והמטבח הים תיכוני, אבל לא. זה קורה דווקא בגלל הסינים והמטבח האסיאטי, רוצים שמן סומסום בכמויות מאוד גדולות. המחירים מאוד גבוהים בבורסת הסומסום, אתם יודעים, העולם גלובלי מודרני, כל הדברים האלה הם סחורות לטוב ולרע. ויש מחקר מאוד רציני שקורה גם פה בארץ לגבי העניין הזה, זאת אומרת, מי יצליח להמציא זנים של סומסום שיהיו עמידים לקציר מכני? יש דוקטור צבי פלג שיושב פה קרוב מאוד להמציא את הפטנט הזה. השנה הוא כבר חילק, גידלו פה בארץ משהו כמו 100 דונם סומסום מודרני, זן מודרני, שבאמת כאילו לא נפתח בקלות ולא נפתח מעצמו. והמחקר הזה, והוא קרוב מאוד להוציא פטנט על הדבר הזה. מה יהיה עם אותם עיקרים? האם הם ימשיכו לגדל זנים אחרים של סומסום? מה זה אומר לגבי אותם עיקרים באתיופיה? הייתה לי על זה שיחה עם לנה. זאת אומרת, אותם עיקרים, גם היא קשה יום שהיא יודעת שהסומסום שלהם מגיע למפעל התחינה שלה. קשה לדעת, שוב, בעיות מאוד מורכבות של כאילו, האם זה טוב, האם זה רע, אין שום תשובה חד משמעית לעניין הזה. השלב הבא במסע שעשינו היה התחינה. וכדי להבין בעצם איך תחינה מיוצרת בעולם המודרני, הלכנו קודם דווקא לבית בד מאוד מאוד מסורתי. מי שאתם רואים בתמונה זה יצחק ג'יבריני. יצחק ג'יבריני, מי שמכיר את בית הבד של משפחת ג'יבריני במזרח ירושלים, אני חושבת שזה בית הבד כמעט שעדיין פועלים בו בשיטות הכי מסורתיות והכי עתיקות שיש. באופן פרדוקסלי, החלל המדהים שבו הוא יושב, בית הבד הזה, היה פעם שגרירות אתיופיה במאה ה-19, ובעצם פועל שם בית בד באופן רציף למעלה מ-120 שנה. מי שבעצם, לא משפחת ג'יבריני היא זו שהתחילה את בית הבד, אבל אביו של ג'יבריני, בתור ילד מאוד צעיר, הגיע לשם בתור שוליה, צעיר מאוד, בגיל 6, זו משפחה מחברון במקור. הוא הגיע לשם בתור שוליה, הרפתקאות מהרפתקאות שונות, הצבא הטורקי גייס אותו, יש שם סיפורים מסיפורים שונים.
ובסופו של דבר הוא חוזר לירושלים, רוכש את בית הבד שבו הוא עבד בתור שוליה, ובית הבד הזה ממשיך לפעול באותה שיטה ובאותה טכניקה, כבר כאמור קרוב ל-120 שנה. המקום היחידי שאפשר לקנות את התחינה שהם מייצרים זה פה. אתם רואים כרגע את מר ג'יבריני בתוך התנור. מה שמייחד בעצם את בית הבד הזה זה התנור. תכף אתם תראו קצת תמונות של הדברים האלה. אבל האיש הזה הדבר הראשון שהוא עושה כשהוא בא בחמש בבוקר והוא משקים קום ומתחיל את העבודה מאוד מוקדם. הדבר הראשון שהוא עושה זה להדליק את התנור הזה. התנור הוא תנור אבן עצום. תכף אתם תראו קצת תמונות שלו, שבעצם צריך להבעיר אותו שעות לפני כדי לעצור בתוכו את החום. הם קולים, הם ממשיכים לקלוט את הסומסום בתנור המאוד מסורתי הזה, מה שכמעט לא קורה באף בית בד אחר. אז הוא צריך לבוא בחמש בבוקר כדי בעצם להפעיל את התנור הזה. אתם רואים אותו ממש בתוך התנור, מבעיר אש בתוך התנור. פעם זה היה ממש תנור עצים, היום הוא מבעיר את האש באמצעות גז. אני כמעט התעלפתי שראיתי אותו בתוך התנור מבעיר את זה, אבל הוא עושה את זה מדי בוקר. זה תנור מאוד מרשים דרך אגב, יש שם 3 טון מלח קבורים תחת הזה כדי לפזר ולשמור על האחידות בתור הדבר הזה. הם צריכים כל כמה עשרות שנים כמובן לחדש ולשפץ אותו, כי זה משהו מדהים. לא פשוט, אתם יכולים לתאר לעצמכם, במדינה מזרח תיכונית לעבוד ליד תנור כזה. התמונה הזאת שאתם רואים פה זה בעצם, תסתכלו כמה פרימיטיבי הוא הייצור בבית הבד הזה, שבעצם אין פס ייצור, הסומסום לא עובר ממקום למקום באופן, אין פס ייצור ממונה, זאת אומרת אין שום דבר מכני, הם צריכים בעצמם, הם שוטפים את הסומסום בעצמם והם מעבירים אותו מתחנה לתחנה בתהליך הייצור. אני לא יודעת אם יש לי פה צילום, זה המסננת שהוא משתמש בה. הוא סיפר לי שהסומסום כל כך כבד, ככה הוא מסנן את המים מהסומסום כשהוא שוטף אותו. אין שום מסננת שהוא פשוט יכלה להחזיק מעמד, אז הם פשוט בעצמם תופרים את החוטי ברזל, זה מין מסננת שהם מאלתרים בעצמם, והכל הכל בעבודת ידיים, הוא והבן שלו הצעיר. זה התנור, איזושהי תמונה יותר גדולה של התנור. עכשיו הדבר המדהים הוא שאתם יכולים לראות פשוט פה תנור מודרני, מה שעומד ליד, לנה מכירה את התנורים האלה, מה שעומד ליד זה תנור מודרני, הם קנו פעם תנור מודרני. תכף תראו את עבודת הפרח שקשורה בדבר הזה, היא פשוט לא תיאמן, כי מי שבעצם נושא בעבודה הזאת על כתפיו, הלכה למעשה, זה אחיו של יצחק, זכריה. הוא מגיע כל יום ב-11, הם פותחים את המקום, הם שוטפים את הסומסום, שזה עבודה פרח בפני עצמה. הם מבעירים את התנור, אבל הוא נושא על כתפיו את העבודה הקשה באמת, וזה העניין של גריפת הסומסום בתנור. תחשבו, בשביל לעשות טחינה לבנה, הם בעצם קולים סומסום בתנור במשך 3-4 שעות, בשביל לעשות טחינה אדומה. הם עושים את זה במשך 7-8 שעות, וכל הזמן הזה, מכיוון שהתנור הוא לא מכני, ואין לו זרוע חשמלית שתגרוף את הסומסום, ואנחנו לא רוצים שהסומסום בעצם יישרף, אנחנו רוצים שהכלייה תהיה אחידה, כדי שהטחינה תהיה טובה, מישהו צריך לעמוד ליד הדבר הזה ולגרף. הם קנו תנור חדש, זה שעומד כאבן שאין לה הופכין ליד התנור הישן. שאלתי אותו למה אתם לא משתמשים בתנור הזה, והוא אמר, עשינו וזה לא יוצא אותו דבר. הטעם של הטחינה שלנו, הטחינה שלנו מפורסמת בגלל העניין הזה של הטעם של הכלייה. לקוחות לא רצו לקנות את הטחינה. כאילו, כבר 100 שנה הם קונים את הטחינה של ג'יבריני בגלל הטעם של הכלייה. הטעם פשוט לא היה אותו דבר. יש לכם פה, זכריה ג'יבריני לא נתן לנו לצלם אותו. הוא איש מהעבודה המאוד קשה הזאת, פשוט שמחה לו חטוטרת על הגב. הוא גיבן, הוא פשוט, אין איש אחר שמוכן לעשות את העבודה הזאת. הם ניסו לזכור פועלים, הם ניסו לזכור אנשים אחרים. היחידי שמוכן לעשות את זה, זה הוא מוכן או בלית ברירה. אתם יכולים פשוט לראות את ה... הוא לא רוצה שנצלם את הפנים שלו, הוא לא אוהב להצטלם. הוא איש קצת זועף ומרוח, אבל אפשר להבין אותו לחלוטין. האיש עומד ליד התנור המטורף הזה במשך שעות כל יום. וגורף את התחינה. זה סתם הבאתי לכם תמונה מבית בד אחר שהיינו בו במסעות שלנו, של תנור מודרני, זאת אומרת שקולה את הדברים ויש לו
איזושהי יד מכנית שעושה את הדבר הזה, רק שתבינו עד כמה קשה ומפרכת עבודתו של, של זכריה ג'יבריני. זה בעצם הסומסום הקלוי, הם פשוט, אז זה מקום שנראה קצת ימי ביניים, אם יוצא לכם להיות שם במזרח ירושלים, כדאי מאוד מאוד, הוא גם בנוי בקשתות אבן יפיפיות של חלל עותמני, הם פשוט שמים את הסומסום על הרצפה אחרי הכלייה. אבני הריחיים שלהם היום מונעות מכוח חשמל, אבל כמובן עד לא מזמן יחסית הונעו בגמלים סוסים חמורים. המשפחה תמיד מספרת בגאווה שהגמל הכי חרוץ, סוסים וחמורים עושים הרבה בעיות. אני חושבת שגם זה אבני ריחיים, זה אותן אבני ריחיים, זאת אומרת קרוב ל-100 שנה, רק היום באמת פועלות מכוחו של חשמל ולא מכוחו של גמל, סוס או חמור. כושר הייצור של המפעל הזה, תראו את הזרזיף הקטן הזה, לנה יכולה להגיד לכם אולי על כושר ייצור של מפעלי תחינה מודרניים. כושר הייצור שלהם, הם מייצרים משהו כמו 60-70 קילו תחינה ביום, זה כלום, זה פיצי, זה קטן, זה כמעט כל מה שהם יכולים לייצר, והם מוכרים את זה, תראו, ככה התחינה יוצאת בסוף, קטן ואיטי. מי שהיה שם מכיר את הברז המפורסם בקיר, מכיוון יש להם חנות מכולת שהיא סמוכה בעצם לבית הבד, וככה מוכרים את התחינה, יש ברז בקיר, וככה מוכרים פשוט את התחינה. אני מתה על התחינה הזאת, היא תחינה מדהימה בעיניי, יש, ואני גם מאוד אוהבת, זאת אומרת, כולנו חיים בעולם גלובלי ומודרני, ואני גרה פה בשכונה ויורדת לקנות באמפם גם, אבל מנסה להזכיר לעצמי, וזה גם חלק מהעניין של לכתוב על האנשים האלה, על אותם בעלי מלאכה קטנים ויצרנים קטנים, שזו פרנסתם, והם עושים משהו ייחודי שאף אחד אחר כמעט לא עושה. אז כל פעם שאני מגיעה לירושלים, אני משתדלת לקנות טונות של התחינה של ג'יבריני, כי באמת אי אפשר לקנות את זה גם בשום מקום אחר. חיטה. האמת היא שהסיפור של החיטה אמור היה להתפרסם השבוע במדור במוסף הארץ. הכתבת פישלה בדדליין, אז הוא יתפרסם רק שבוע הבא. אז אני לא אספר לכם את כל הסיפור כדי שתהיו סקרנים לגבי ההמשך. יש פה אנשים שמכירים את האיש הזה, אבל אני רק אגיד לכם על האיש הזה, שאולי בזכותו אנחנו נזכה ב... 5-10-15, עוד ככה? לצמצם. סליחה, אני יכולה לדבר שעות על הדברים האלה, אז אני אצמצם. אוקיי, אני אצמצם. בקיצור, אולי בזכותו יהיה רוויזיה מסוימת בנושא החיטה בארץ ישראל, כי בעצם לא רק, אני לא יודעת כמה אתם יודעים וכמה אתם מכירים את הנושא של חיטה בלחם, אבל זה מדהים שהדבר הזה, התמים למראה, שהוא לכאורה הדבר הכי מזין בעולם, ולחם, זה האוכל הכי בסיסי, שבעצם אנחנו עושים במשך כל כך הרבה שנים, בעידן המודרני הצלחנו איכשהו להפוך אותו למשהו שלא רק מזיק לנו, גם מזיק לסביבה, שזה באמת דבר מדהים, זה משהו שאתה חושב עליו ואתה אומר לא יכול להיות, בתור פרט אינדיבידואל בחיים לא הייתי עושה דבר כזה, איך יכול להיות שבתור חברה אנחנו עושים כולנו ביחד משהו שפשוט מזיק לנו. ממש בקצרה על הנושא של החיטה, כי אפשר לדבר עליו שעה וחצי. אנחנו מבייתים את החיטה בעצם לפני 10,000 שנה, צעדים לקטים, מסתובבים ואוספים גרעינים. החיטה כמו סומסום, בעצם עד שלא הופיעה מוטציה מסוימת שבה השיבולת לא נפרדת ברגע שמגדלים אותה, לא נותר לנו אלא ללקט אותה. ברגע שזה קורה ומופיעה מוטציה כזאת, האדם מביית את החיטה ומתחיל לגדל אותה לפני 10,000 שנה. לפני 6,000 שנה הוא מתחיל לייצר לחם. עכשיו תחשבו איזה המצאה מדהימה זה לחם. היום אנחנו רגילים להתייחס לביטוי מזון מעובד כמעט בגועל, כי זה מסמל את כל הרע באמת בעולם התעשייתי של אוכל. אבל הלחם הוא משהו, הוא המזון המעובד כמעט ראשון של האנושות, והוא הפך לזרז ולקטליזטור של תרבות בסופו של דבר. זאת אומרת, הפעולה האנושית הזאת, החבירה ביחד של תוכנים ושל אופים ושל כל האנשים שצריך ביחד כדי לייצר לחם, היא קטליזטור וזרז באמת לצמיחתן של חברות אנושיות. מה שעשינו לחיטה הוא כמעט, זה דבר מדהים, זאת אומרת, אני לא יודעת אם אתם יודעים את זה, היום
כל החיטה בעולם היא חיטה מודרנית. כל הזנים, מה שיפה בחיטה בעצם, זה שזה צמח מאוד אדפטיבי. במשך אלפי השנים מאז שבייתנו את החיטה, בכל מקום ובכל אזור קטן בעולם, היה להם את זני החיטה שלהם, שפשוט התאימו את עצמם בצורה הכי טובה לאזור שבו הם היו. מה שקורה שוב על רגל אחת ממש, מה שקורה בגדול מאוד מהמאה ה-19, מהמהפכה התעשייתית, המון המון שינויים שקורים בקשר לחיטה. אנחנו בעצם מתחילים לטחון בתחנות גדולות תעשייתיות, לא תחנות אבני רחיים, בשיטה של אבני רחיים. אז אנחנו צריכים סוג מאוד מסוים של חיטה. ורוב האנשים מתחילים לגדל חיטה שתתאים לסוג הזה. התחנות רוצות חיטה כמובן וגם מייצרות קמח לבן, זאת אומרת, אנחנו מתחילים להפריד בגרעין, בין הגרעין המלא לבין הזה. עוד דברים שקורים, כל המהפכה של הדשנים בעולם, המהפכה הירוקה, אנחנו מתחילים לגדל חיטה בעצם עם המון המון דשן. כשאנחנו מתחילים לייצר, לגדל חיטה עם המון המון דשן, מה שקורה שהחיטה רובצת, אוקיי? אתם בטח קצת מכירים את הסיפור הזה, החיטה של בורלוג, האיש שקיבל בעצם פרס נובל על העניין שהוא בעצם הזין כל כך הרבה בעולם ובצדק, אבל בעצם מה שקורה עם החיטה הזאת, הוא מייצר איזושהי חיטה ננסית, שהיא חיטה מאוד מוצלחת ברגע שהיא ננסית יותר. החיטה המסורתית הייתה מאוד גבוהה, תכף אתם תראו קצת תמונות, החיטה המסורתית הייתה מאוד גבוהה, הוא מייצר חיטה ננסית בעצם, שכובשת בסערת העולם, בגלל שהיא ננסית דווקא עוד פעם, הצמח עושה איזשהו איזון, אז היא מאוד, היבול מאוד מאוד גבוה, ובעצם כל החיטה שהיום מגדלים בעולם, שייכת לאותה משפחה גנטית של החיטה של בורלוג. זאת אומרת, ממשהו שהיה עשרות אלפי זנים ווריאציות ומגוון ביולוגי מאוד רחב, העולם היום נסמך על חיטה שכמעט כולה אותה חיטה. זה כמובן מצב מאוד מסוכן, כי מזיק אחד, בעיה אחת, מי שזוכר, משבר המזון שהיה ב-2008 ואחר כך ב-2011, הפחד הוא באמת שכל מאגרי החיטה של העולם עלולים ללכת במכה אחת. הדבר המאוד יפה שאתם רואים פה זה קמי החיטה. זה משהו שעשו פה באזור פלחים ואנשים שגרו פה במשך מאות שנים. אי אפשר כמעט לעשות את זה עם החיטה המודרנית, כי היא קצרה נורא. אז גם זה משהו שנעלם מהעולם, זה פשוט קמיע שתולים בבית לקציר מוצלח, כאילו ש... בכל מקרה, האיש הזה שהראיתי לכם מנסה לעשות פה איזשהו פרויקט מאוד יוצא דופן של לנסות להחזיר את זני החיטה המסורתיים לארץ ישראל, בשביל לעשות את זה בעצם... הלכו לבנקי גנים בעולם וחיפשו אוספים שהיו פה. בסופו של דבר, פשוט ב-150 שנה האחרונות, כל החיטה שלנו השתנתה לחלוטין והשתנתה באופן זה, והמון זנים פשוט נעלמו ונכחדו מהעולם. הנחת העבודה של הפרויקט הזה ושל פרויקטים דומים לו שעשו בעולם זה, בואו נלך לאוספים של אנשים במאה ה-19 ובתחילת המאה ה-20 הסתובבו פה בוטנאים וחוקרים וכל מיני אנשים שהבינו שצריך לשמר את המגוון הביולוגי המאוד רחב הזה. בואו ננסה לשמור אותו. ועכשיו יש איזשהו ניסיון להחזיר את המצב אחורה. זה כל מיני אוספים, תסתכלו על האישה המקסימה הזאת ועל החיטה שהיא מסתכלת עליה. זה כבר מתוך ניסיונות לגדל זני חיטה מסורתיים שגדלו פה במשך אלפי ומאות שנים ונעלמו לחלוטין, וזה הניסיונות בעצם להחזיר אותם. דקה, דקה. אז לחם, אני יכולה לסיים בזה. שוב, מי שמכיר זה מתי לנדנר והמאפייה המאוד מקסימה שהמשפחה שלו בנתה בירושלים. אני אראה לכם את הסרטון שעשינו שם, אז... המאפייה קיימת בערך 120 שנה. מי שפתח את זה, זה היה הסבא שלי, הוא גר ברומניה, והיה לו גם שם מאפייה. אז הוא החליט לבוא לארץ ישראל. אנשים אמרו לו, למה ארץ ישראל? בארץ ישראל עושים למות. אז הוא אומר, מי שרוצה לנסוע למות, שימות. אני רוצה לנסוע לבנות את הארץ.
כך הוא הגיע לפה, והוא בנה לו תנור קטנצ'יק. שלא היה לו למי למכור, הרי אנשים רוצים לבוא למות, הם אומרים. אז הוא עשה לעצמו כל פעם שני לחם. אבל לאט לאט אנשים התחילו להגיע לארץ ישראל, אז הוא כל פעם הגדיל את התנור, עד שזה הגיע ל-5 מטר ו-4 מטר רוחב, היו שני תנורים. התנור בנה משה רוגובסקי לפני 50 שנה, 60 שנה. התנור היה קטן ואנחנו היינו צריכים להגדיל אותו. אז הוא הרס את כל התנור ובנה אותו מחדש. כשהוא בא לפה, אז הוא הביא איתו עוד פועל קטנצ'י, שהוא צריך להיכנס לתוך התנור אחרי שהוא בנה אותו, להניח את הבלטות. נולדתי על המאפייה. אז נולדו בבית, לא הלכו לבית חולים. אנחנו, כל המשפחה, מאז שנולדנו, בגיל 4, בגיל 5, ירדנו וקלינו חלות. גם אמא שלי, כולם קלו חלות. תנור שמלבנים שרופים וכשמכניסים את החלות זה עושה את החלות קשים כאלה שאת אוכלת, את לוגסת, את שומעת מה שאת אוכלת וזה כל הטעם של זה, זה הלבנים והחלות שלנו הן כל כך טעימות שאנשים שואלים אותי למה זה טעים אז אמרתי להם, כשאני מכניס לתנור, אני אומר בשם השם נעשה ונצליח, וזה מצליח. אז בא מישהו אומר, אבל כל אחד יכול להגיד. אז אני עונה לו, תלוי מי שאומר. עוד פעם, דן פרץ, כאילו, הצלם הוא שותף ליצירה של כל המדור הזה. מתי לנדר נפטר לפני חצי שנה, בערך חצי שנה אחרי שצילמנו את הסרטון. בעצם, שצילמנו את הסרטון, בעצם שהיינו איתו כמעט שבוע כדי לתעד את מה שהוא עושה, גם בצורה של סרטון, אבל גם בצורה של צילומים וגם בצורה של כתבה ודברים אחרים. היינו שם בעצם גם כדי לתעד את הסיפור שלו, את הסיפור המאוד מיוחד של החלות של המשפחה שלו, אבל גם כדי לתעד את הסיפור של משה רוגובסקי, שזה סיפור מדהים בפני עצמו. האיש בנה פה תנורים בין כאילו שנות ה-30, שנות ה-50, מסתובב בארץ, השאיר תנורים שהיום רק אופים וטבחים יכולים לחלום עליהם. יש כמה מקומות בארץ שהתחילו טיפה לשחזר ולשפץ את התנורים האלה. בקיבוץ איילת השחר הוא בנה תנור מדהים, והקיבוץ, כמה חבר'ה צעירים התחילו לשפץ ומפעילים עכשיו את התנור הזה. ובעקבות הכתבה מצאו עוד שני תנורים שגם עכשיו רוצים לשפץ. למשה רוגובסקי בעצמו יש סיפור חיים די מדהים. זה היה על קצה המזלג באופן ממש ממש מעט. שוב, אני לא יכולה להגיד שאני לא רומנטיקנית, כי אני כן. מחפשת את המקומות האלה, זה סוג של רומנטיקה תמיד, אבל אני לא מחפשת אותם רק בשם הרומנטיקה. ושוב, הכוונה היא לא להחזיר את הגלגל לאחור, כי כמו שאתם יכולים לראות, הגלגל הזה משמעו עבדות קשה מאוד, כאילו. אבל יש הרבה קסם במה שעושים אותם יצרנים קטנים. יש הרבה קסם באופן שבו הם שורדים באמת כנגד כל הסיכויים. ובעיקר יש המון המון חוכמה שאפשר לאמץ גם בממשקים הרבה יותר גדולים, כי איפשהו באמת במרוץ הזה לעשות הרבה, מה שבטוח זה את העניין של הטעם והאיכות קצת השארנו מאחורה, אני כבר אפילו לא מדברת על כל מה שקשור לערכים בריאותיים ותזונתיים, אבל במונחים של טעם טוב אנחנו מפסידים די הרבה. זהו.